אתה צודק. אני בא ואומר, אני אומר, לא, מה אתה תגיד אם זה צודק או צודק? איך אני יכול להתמודד עם בן אדם שגדול בשם אחרים? אבל יש אנשים שהם בדיכאון קליני. אז מה אתה בא לומר בזה? והוא בדיכאון קטטוני. מה זה אומר? מה אתה בא לומר בזה? תראו, הוא מדבר בשם אנשים אחרים. תגיד, אני, תגיד, אני, מה? לא, יש דברים מוחלטים. אין, למדתי. אז אתה יכול להגיד, אין? למדת. אמא, נהרג לה ילד, יקב 20 שנה בדיכאון. מה אתה בא להגיד שככה יהיה לה 20 שנה שכאילו של עושר? לא. או שיהיה לה רק שנייה אחת של עושר, אני אגיד, יו, איזה יופי. אמרתי שלפי כמות, כך לדוגמה את ההורים של גלעד שליט. נו. עכשיו, אם נגיד הוא ישתחרר, כמה הם ישמחו? זהו, הוא השתחרר, אבל בוא ככה דודה שלי, שהילד שלה כאילו הוא נרצח, 5 שנים היא בקומה. אז מה, אז עכשיו יהיה לה 10 דקות של עושר? אתה לא מבין משהו, אתה לא מבין, ככל שהוא יותר בדיכאון. לא, בסוף אתה צריך, קודם כל בסוף אתה צריך להתאזן. תראה, אבל אני רוצה להסביר. בוא נגיד שהיא התחילה בדיכאון, אבל זה אומר שאם פתאום נגיד יבוא לנכד, אז עכשיו היא תשמח מנופים 100. היא שמחה, אבל היא חצי בן אדם, גביעה מהלכת השתיים. מה זה אומר? זה לא משנה. הוא אומר לך את התשובה לפני מה שאמרתי. בסוף זה מתאזן. כמה שמחת, ככה אתה עצוב. כמה אתה עצוב, ככה אתה שמח. בסוף, בסך הכל הסופי, זה מתאזן אצלך. עכשיו, אם אתה מצליח להבין שכשאתה רוצה משהו, אתה נכנס למשחק של הטוב והרע, לא משנה מה. בין אם אתה מפחד, אז אתה מסתכל עליו גם בחוץ. וכשאתה בחוץ, אתה בעצם באחד. אתה גם באחד וגם במשחק. גם וגם. מה שאתה אומר פה אכלתי אותה, זאת אומרת, אף פעם יותר... אכלת אותה. אף פעם יותר אני לא יהיה מאושר באמת, כי אני באקסטאזה מטורפת, איזה יופי. למה? אה? אתה לא מקשיב. עכשיו, למה בן אדם, עכשיו, למה מה שאני אומר, יכול להביא אותה למצב שהוא יהיה באקסטאזה מטורפת? למה? מסיבה פשוטה. מסיבה פשוטה. מסיבה פשוטה. למה? כי אם אתה מבין שזה תמיד גם טוב וגם רע, והטוב והרע וכו' וכו', זה בעצם מביא אותך לאחד. וכשאתה מצליח להסתכל על החיים מבחוץ דרך האחד, דרך השווה, שזה כבר לא משנה לי אם אני סובל או לא סובל, כי זה בסוף מתאזן, אז עכשיו אתה יכול להתמסר למשחק, ואז אתה יכול להגיע לאקסטאזה. כי אם אתה לא מבין שזה אחד, אתה מפחד להתמסר, כי אתה מפחד אולי אני אכתוב זבנג על הראש. אבל אם אתה יודע, בכל מקרה זבנג על הראש יגיע. אז בוא נתמסר. אני אקבל את ההפוך שלו. זה מה שאמרתי עכשיו. נכון, זה מה שאמרתי עכשיו. למה בן אדם לא מגיע לאקסטאזה? הוא מפחד להתמסר, הוא מפחד להתמכר. ולמה הוא מפחד להתמכר? כי בטח הוא אומר, אם אני אתמכר, מה אני אלך לכתוב? לא, בגלל זה אני לא רוצה אהבה. נכון. אני יודע שזה כואב. נכון, נכון. באיזה מובן. יפה, נכון. עכשיו, אבל אם בן אדם מצליח... נכון. אבל אם בן אדם מצליח להסתכל על הדברים, הפרספקטיבה של האחד, אז הוא קודם כל באחד. קודם כל זה אחד. עכשיו הוא יכול להחליט, אני עכשיו רוצה להתמכר. והוא יודע שגם יכול להיות את ההיפוך. אבל הוא בוחר. למה הוא בוחר? כי ככה הוא רוצה. כי אם הכל אחד, למה שאני אבחר? כי ככה אני רוצה. מאותה סיבה שלי אם רוצה. זה חוקיות. כי ככה אתה רוצה. אתה בוחר כי ככה אתה רוצה. לנו, אבל אז אתה, אבל אז כי ככה אתה רוצה מהמקום של האחד. ואז אתה יכול להגיע לאקסטאזה, כי אתה יכול כל כולך להתמכר, ואתה לא מפחד ליפול, כי יש לך גם את האחד. הבנו? בוא נהיה הבנת. מה? אם בוא נגיד ואני, יש איזה דרך להגיע לאקסטאזה, ואני, עכשיו אני לא מפחד להתמסר לאקסטאזה, כי אפילו אם אני פתאום אני אקבל איזשהו דיכאון או מראה שחורה או לא משנה איך אני אקרא לזה. אתה יודע שאם אתה רוצה אתה צ'ק את זה. אז אני יכול לחדש. אבל אף על פי כן. לא, לא נכון. תקשיב, לכל מטבע יש שני צדדים. אתה יכול להעלם לה. אני יכול להגיד לך שאתה יכול ליהנות יותר. כי בן אדם שלא מבין שהכל אחד, אז הוא מפחד לשחק את המשחק עד הסוף. נכון, אבל בצד שני, אני יכול להגיד שאם אני יודע שהמשחק לא מכור, אז המשחק לא מכור. למה מכור? אני לא מסכים איתך. לא מכור, סליחה. השאלה אם אני יודע להגיד, אתה אומר כאילו יש לך רשת ביטחון, אז אתה לא באמת מפחד. אתה לא מבין שרק כשזה משחק אתה באמת יכול להיכנס לתוכו, להתמכר אליו? אני מסכים איתך. כמה דברים אתה עוצר את עצמך מלעשות, כי אתה אומר, זה לא משחק, זה לא משחק. נכון. לא, לא, זה משחק, זה משחק. אבל יש את הצד השני של הבנק. יש גם את הצד השני, כי זה משחק, אז זה פחות. נכון, אבל כשאתה מבין שזה משחק, יש לך גם יותר טווח. אבל כשאתה אומר להגיע לאחד... אני בא למשחק באחד. איך תגיע לאחד? כן. איך תגיע לאחד? על ידי הבנת האמת. הוא לדוגמה בן אדם אינטרסנט. הוא אמר, לא אכפת לו מה האמת, הוא רוצה רק את הטוב. הוא בבעיה חמורה.
נכון, אבל לפחות אומר את האמת. יש בן אדם אחר שאמר, תראה, הוא בבעיה חמורה, אני רוצה את האמת. ואז הוא בבעיה חמורה, הוא משקר. אני לא אמרתי שאני לא רוצה את האמת. אמרת שהוא בבעיה חמורה. אמרתי שהוא בבעיה חמורה. ואתה? אני? באותו בעיה חמורה. אני יודע איפה אני. טוב. אם אתה לא יודע איפה אתה, אז אתה יודע איפה. מה שאני בא לומר, תבין את המנגנון של הטוב והרע, תבין איך זה עובד. יש רצון, או ממש טוב לך, או ממש רע לך, ובסוף זה, אם ממש טוב לך, זה מה שיקחו לך אותו לך רע, אם יהיה לך רע, זה מה שיקחו לך טוב, וכו' וכו', ואז במילה, אם תבין את זה, אתה תהיה בחוץ. אני מיום לא אומר שאני בסרט קומדיה. ואם אומרים שהוא בקומדיה, יום אחד הוא יבין שהוא בקומדיה תימה אולי. יש גם וגם, יש את כל הסתנים. הוא בנימה אופטימית. הוא בנימה אופטימית. זו, נמשיך לפעם הבאה.